ok. אנחנו עכשיו הגענו אל הכפר Tatopani. כמו שאומרים, מים חמים. חבל שלא רואים את הנוף טוב פה במצלמה, אבל יש פה ערים מושלגים מאחורה. קלי, מה את אומרת? תסבירי מה הפסיליטיז פה בכפר. יש מעיינות חמים, שזה מה שבאמת חשוב. All right. מילנו יש מאפייה שראיתי בפגת שוקולד מטורפת. שימו לב לפרטים שבנות מסתכלות, שמלכות בטרק. אני וטלי ותאומות. זמות היום. רגע, עכשיו אנחנו צריכות להראות את הצוות. בואי נפתח קצת. כן, אם אפשר לפתוח את הריצ'רס, לשפר את הסרט הזה לאין ארוך. אבל בסך הכל מה שמעניין אותי זה הפרצופים היפים שלכם. די! סליחה. תראו כמה יפות, כמה מאושרות, כמה חכמיות. כמעט נגמר הארם. אור ושני, הצטרפו לסרט. אני רוצה להגיד משהו. וישנו. 14 ימים טיפסנו על הרים וצוקים וירדנו וטיפסנו והסתובבנו בימיה ושמאלה וקרענו את הרגליים ואת הגב ואת הטוסיק ואחרי 14 ימים הגענו לטאטופני. אז בעצם עדי, את חושבת שהטרק הראונד אנפורנה צריך לקרוא לו בשם שונה? הדרך לטאטופני. יש פה שם חדש. דרך חתים לטאטופני. קופי רייטינג חדש לשיווקית. ואני מזכיר את הלילה האחרון, זה הלילה האחרון, אנחנו הולכים לחגוג עם הברנדי תפוחים שלנו בתוך המעיינות. זהו, מחר פה קרה. חבל על הזמן. מה אתם אומרים, שני ואור? היה שווה. איך אתה מסכם? רגע, עוד לא נגמר. יש עוד מחר, לא? היום, מחר זה כבר לחזור. כן, מחר זה כבר. מחר, קוהרה? מחר פה קרה. היום טאטופני. וישנו is speaking Hebrew very good. תודה. And a very good guide and porter. Yes. This is the view of טאטופני. יש פה איזה מלון אחד גם קצת יותר עליון. מה הורדת ממני? פה איזה בעיה עם המצלמה. אוי ואבוי, ככה צילה של תאורה. You start from here to Tatopani.